אתם מאזינים לתוכנית סאקסס על הבוקר, כל חמישי בשמונה בבוקר. טוב, בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, בוקר טוב, מה העניינים? Uh, טוב. בטח טוב. שמתם לב לשני דברים מאוד מיוחדים שקורים היום בשידור, <laughs> נכון? <laughs> לגמרי, <רואה> או שעוד לא. <laughs> וואי, זה ממש מוזר. כן, כן. אחד, זה שיש לנו רקע טיפה שונה, שזה רקע של פירמידות, כי אנחנו הולכים לדבר היום על פסח. והדבר השני, הוא מאוד מעניין, זה שימית גילתה היום שמסך ירוק, זה אומר שאם באים עם חולצה ירוקה, אתה הופך להיות קספר. לא רואים. כן. אז הנה, ימית היום קספר, מזל שהיא באה עם וסט, אחרת היא נראית ראש מרצת בשידור. נכון. אז... זה מנהל מצחיק. נכון. אבל בסדר, אנחנו ניתן תוכן טוב וזה יפצה על זה. יאללה. אני בעד. תעברי אליי. אז, אז על euh... מה אנחנו הולכים לדבר היום? פסח, החג האהוב עליי. באמת? למה? מה, מה מיוחד בו? קודם כל, בתור ילדה היה חופש שהוא ארוך. <laughs> אז אוקיי. זה כבר יותר כיף. יש בזה ואני משהו. ואני מתה על מצה עם שוקולד. תקשיבי, אני לא יכול לאכול מצה עם שוקולד, זה אחד הדברים וואי. הטעימים, אבל רגע, זה מתחלק לשני זנים. יש את המוזרים שמרטיבים את המצע, ואת כבר מבינה לאיזה זן אני מתייחס, ויש את אלה שאוהבים את הקראנצ'י קריספי. אני אוהב את זה עם שוקולד, לחצות לשניים. ואלו תמרטיב? ו... לא, חס וחלילה אה. להרטיב. <laughs> למה להרטיב? <laughs> מה הפטיש הזה <laughs> עם להרטיב <laughs> מצות? <laughs> <laughs> תרשמו לנו איזה סוג אתם, מהמרטיבים <laughs> או מהיבשים? <laughs> אני מהיבשים, ימית. אני הולך <laughs> על, על הארדקור, <laughs> <laughs> אני רואה שזה קראנצ'י מתפורר, מלכלך. זה קראנצ'י, גם של וירתו. שוקולד, השחר, כמו של פעם. נוטלה. או נוטלה, או נוטלה. אז נכון. גם אתם, שחר או נוטלה. גם וגם. מעניין, מעניין. הבית מתחלק לשניים. טוב, אז אחרי שדיברנו על המצות, באמת עד שמגיעים לפסח, אני חושבת שכל מי שאיתנו פה בשידור ומי שלא, זה בגלל כל הניקיונות שהופכים ככה את הבית ומנקים לכבוד פסח, ואני בעד שיעשו את זה גם סדר בעסק. סדר פסח בעסק. לגמרי. זאת אומרת, כל מה, כל הפינות שלא הגעת אליהן במהלך השנה. Mm -hmm. כל הדברים שהשארת בצד ואמרת, הרבה פעמים בניקיונות אומרים טוב, זה אחרי, בפסח, בפסח. אז אותו דבר בעסק, ובא לי שניגע בדברים האלה היום, מה לא נוגעים במהלך השנה, וכן אולי לשמור דווקא על הפסח. אנחנו עשינו קודם כל צביעה של כל המשרדים בלקראת פסח, נכון? זה היה מאוד סמלי כזה, שעשינו לגמרי. צבע לכל הבניין. יש הרבה עסקים שמנצלים את פסח בשביל שיפוצים. יש הרבה אולמות או מסעדות שהן לא מכשירות את עצמם לפסח, וזה זמן לשדרג את עצמם. את יודעת שיש מקומות שמה שעושים זה מוציאים את העובדים לחופשה בפסח, כמו הדממה בבסיס צבאי. נכון, כזה. אני הייתי עובדת לפני כן בתעשייה האווירית, וזה מה שהיו כאילו עושים. מוציאים בפסח את כולם. כולם ב... לא, לא כולם. זה היה מחלקות, אבל ממש בודדים כאילו... אז אני יכול השני. להגיד לכם שלדוגמה, פסח אצלנו, מה לעשות, זה, זה תירוץ מאוד נפוץ, מכירה את זה, דברו איתי אחרי החגים. אז היומנים נראים בהתאם, וזה הזמן בעצם לנקות שולחן, ובואו נתחיל מלנקות את תיבת האינבוקס שלכם. אם יש לכם מלא מלא, מלא אימיילים שמחכים, כל האימיילים האלה שאתה אומר, זה לא דחוף, זה יכול לחכות, ואז הוא מתחיל לצבור קוראי עכביש בתיבת דואר אלקטרוני <תובע> שלך, והוא <תובע> מלא <תובע> זמן. תתארו לפני כמה חודשים שונים. כן. <תובע> זה הזמן להוריד את תיבת האינבוקס שלכם לאפס, פשוט לנקות אותה לחלוטין. או אפילו לשים תיקיות מסודרות, זאת אומרת ליצור את זה. אין לך אף פעם זמן לדברים האלה, כי אתה ממהר hey, לפתוח את המיילים, לענות ולהמשיך בשגרת יום העבודה שלך. אז אם כבר מיילים, אני ממש בעד שיהיו תיקיות מסודרות, שאתה מכניס את המיילים לשם, ואז יכול לטפל לפי סדר עדיפויות בנושאים. אז אני יכול להגיד לך שיש אנשים שיש להם פטיש כזה, אני לא יודע אם את מכירה אותם. וזה לרוב הולך עם אלה שמרטיבים את המצע, שהם פשוט שומרים הכל על הדסקטופ. מכירה את זה? שהדסקטופ שלהם 아, עם 746 אלף, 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 אלף אייקונים. אני, אין לך איפה אני, לעשות רענן. <laughs> כן, אני פעם ראיתי מישהו שה, שהדסקטופ שלו, אפשר לגרור אותו, ראית פעם תופעה או, כזאת? שכאילו יש לא כמה מסכי דסקטופ. כי כאילו כל פעם שצריך לשמור קובץ, הדרך הטובה ביותר זה לשמור אותו פשוט על הדסקטופ. אז כנראה שלא. גם זה הזמן לנקות את הדסקטופ שלכם. יפה, יפ כאילו, אף פעם אין זמן לזה, או שכאילו מקבצים את הכל כזה, את כל האיכסה לתיקייה אחת, ואומרים, אם אני אחפש משהו, מתי אני אחפש שם. מתישהו זה יהיה שם. פה, נכון. אז באמת, גם לחלק לתיקיות. מהמם, mm -hmm. אהבתי את הטיפ הזה. אני גם בעד לעשות לפעמים סדר בדברים שאתה לא מגיע להם, גם עם העובדים. מה מה לדוגמה? זה יכול להיות שיחות עם העובדים. Mm -hmm. פתאום לפעמים יורד הלחץ קצת לפני החג, תלוי בסוג העסק, וגם אם לא, לפנות את עצמכם. בשביל זה, כדי לדבר עם העובדים שלכם. אז... הם uh, מרוצים, הם לא מרוצים. שיחות מעין שיחות uh, שימוע כאלה? כאילו, לא שיחות שימוע, שיחות uh, חתך. כן. לתת משובים לעובדים בכל פסח, ככה זה גם נקודת ציון שאתה זוכר לעשות את זה בכל שנה. Mm -hmm. וזה לא איזה תאריך שהולך לאיבוד, וגם אתה משקיע בעובדים שלך. רעיון מעולה. דבר נוסף, זה לעשות סדר בנהלים. תחשבי כמה פעמים אנשים אומרים, אני לא מגיע לכתוב נהלים, אין לי זמן לכתוב נהלים, אני מאוד עמוס, זה אף פעם לא קורה. אז כמובן, סדר פסח זה גם ללכת ולרשום כרגע כל מה שאתה חושב יכול. שאתה צריך. קודם כל, תעשה סדר בכל הנהלים שאתה צריך, אז תתעדף אותם, ופשוט תתחיל, מה שנקרא, לעשות סדר. ואם אין נהלים, אז זה הזמן לכתוב, תילו, לכתוב. או לכתוב אותם, או אם יש, לעבור ולשדרג אותם. על סמך טעויות שקרו, ואולי הם בכלל לא מעודכנים. <gesetz> <מאק�> אז אני יכול להגיד לך שלי יש עוד משהו, אני מנהל הרבה מהמשימות שלי בתוכנה שנקראת Google Keep, זה המשימות האישיות שלי, לא הדברים שאנחנו מנהלים ב-CRM, <מאכ büyük> ומה שאני מתכוון לעשות בזמני הפנוי היום, זה לעבור על ה-Google <Nike> Keep <tweet>, ולראות איזה <מאק�> משימות <מאק�> פתוחות יש לי, ולנקות את ה-Google Keep מכל מיני דברים. סדר במשימות, יפה. בדיוק, סדר במשימות, להגיד אוקיי... יש פה כל מיני to do list מהעבר, דברים שכבר עשיתי, דברים שאני לא צריך, דברים שאני רוצה לעשות ולא הספקתי אף פעם לעשות אותם. נכון. וזה הזמן בעצם לעשות לי איזשהו סדר בדבר הזה. אבל שים לב שזה טריק, כי אתה כותב את המשימות שלך. רוב בעלי עסקים, המשימות נמצאות להם כאילו בראש, והם לא... מרוב העומס של המשימות, הם כאילו לא מספיקים לעשות את הדברים גם נכון. אז אולי ניתן להם משימה נוספת. לכתוב את המשימות בדיוק. קודם כל. שבו <laughs> ותתחילו לכתוב את כל המשימות שלכם. אם לא תכתבו את המשימות שלכם, איך אומרים, זה יישאר בראש, ואני יכול להגיד לך שזה כמו מחשב עם המון המון חלונות פתוחים, שהוא פשוט נהיה מאוד מאוד איתי. עמוס. הוא נהיה איטי, כן. ואז מה דבר... שקורה, בסופו של דבר אתם קורסים מהעומס. אתה יודע, בזה, הרבה פעמים כשאני מרגישה שהלקוחות שלי מאוד מבולבלים, אומרים, לא, אל תתני לי עוד דברים לעשות, ואני כאילו אומרת, אני... אין פה משהו כאילו, אין סיסטם בדבר הזה של המשימות שהם מבצעים, גם המשימות הקבועות וגם המשימות נכנסות לך מעכשיו לעכשיו. אז אחד הדברים שהכי עובדים זה באמת שאנחנו יושבים ביחד וכותבים את כל המשימות שהוא עושה אפילו בשוטף, ויוצרים מזה צ'קליסטים. אז כאילו, ליצור צ'קליסטים מבחינתי, זה גם סדר פסח. יפה. אחד הדברים שאני אוהב וכבר עשיתי אותו, אבל אני, אני אתוודה, עשיתי אותו רק על מגירה אחת. זה מכירה את המגירות האלה שאת כל פעם שמה לתוכם דברים, ויש בפנים ערימה של... זה כמו ארכיאולוגיה, אתה רואה מה היה לפני, אז זה להוציא את המגירה החוצה, להוציא את כל התוכן של המגירה, ואז 50% מהדברים אתה זורק, 50% אתה לא צריך, אתה מתחיל למיין ואתה רואה איפה אתה חי. תעשו סדר במגירות, אני מצאתי... בשולחן, אתה יודע, גם על שולחן זה פתאום... נכון. לא, אני תמיד דואג לשולחן נקי, יש לי טרי אחד ואני אוהב את השולחן הנקי, זה אחרת עושה לי רעש בראש. אבל באמת אתם צריכים לעשות לעצמכם סדר בהכל. לגמרי. אני אוהבת שעושים סדר מעבר לבוא נגיד דברים שהם מוחשיים, שאפשר לסדר, להזיז, לנקות. לעשות סדר, בוא נגיד, גם בספקים שלך. וואו. אם זה לבצע משא ומתן עם ספק על הוזלה במחיר, או על לשדרג את התנאים שבו האספקה מגיעה אליך, השעות. לעשות סדר בכל מה שקשור אולי לחשבוניות שאני מקבלת אותן אה, בזמן אה, וכדומה. אז אם כבר אנחנו בסדר בספקים, זה הזמן לעשות סדר בתזרים המזומנים. ימית, כמה אחוז מהעסקים את מכירה שבאמת יש להם או, תזרים בודדים, מזומנים? בודדים, נכון? בודדים, בודדים. נכון? זה הזמן להגיד כל פעם. או באקסל כזה. כן, אז אם אתם לקוחות שלנו, אז אתם יכולים לקבל סרטון הדרכה שהכנו ללקוחות שלנו, איך ממש להקים את התזרים שלב-שלב, פרה-פרה. וסרטון של 53 דקות, שבעצם מלווה אתכם שלב אחרי שלב, איך להקים נכון תזרים מזומנים. וזה נכס, כי זו תוכנה כזאת שעובדת עם בינה מלאכותית, והיא mm -hmm. בעצם יודעת לזהות את הפעולות שהיו אחורה ולהגדיר מה הפעולות שיש לכם קדימה, ובעצם מייצרת לכם איזשהו שקט ואוטומציה בעסק. Mm -hmm. ואולי באמת אוטומציה זה הסדר הבא. אוטומציות בוא... של פעולות ב-CRM. נכון. בואו נעבור בכלל על העסק שלנו, ונראה איזה פעולות צריך להיות באוטומציה. אם אתם בכלל לא יודעים מה זה אוטומציה, זה הזמן לשבת וללמוד, אבל זה גם משהו שנדבר עליו עוד רגע. אבל קחי בחשבון, מה זה בעצם אוטומציה? אתה רוצה שכל פעולה בעסק שחוזרת על עצמה, אם זו פעולה שהיא מכנית כזאת, שמישהו עושה אוטומטית. אותה... אוטומטית. בדיוק, אז למה לא להעביר אותה לאוטומציה? אז זה לחפש... זה מה שהופך <laughs> את זה למכונה משומנת, שכאילו גם אם אתה, בוא נגיד, עכשיו בחופש, הדברים גם יכולים להתנהל אה, על סדרם, ולא עכשיו להיות תלויים רק בך. נכון. כל העולם הולך היום, כאילו, לכיוון הזה של אוטומציה, במיוחד אה, בעסקים. זה מה? אז את חושבת ש... אה, כאילו, אתם עוקבים, אנחנו נותנים פה כל כך הרבה טיפים אה, לסדר. כן, אני אה, מקווה אה, שאתם עושים איזה צ'קליסט לדבר הזה. נראה לי שאחרי זה צריך להפוך את זה ממש לצ'קליסט, מן מה אפשר לעשות בעד, בפסח. אני בעד, אני ממש בעד. אז דבר נוסף שאפשר לעשות זה ללמוד משהו חדש. אני נגיד אתמול למדתי משהו חדש, אנחנו כרגע משדרים בו זמנית, גם בפייסבוק וגם ביוטיוב בערוץ שלנו. למדתי רק אתמול איך עושים את זה, היה לי זמן. הפגישה שלי הכרעה, ובמקום לגלוש בטיק טוק או בפייסבוק, פשוט נכנסתי וכתבתי How to, ולמדתי משהו חדש. ולמדתי גם איך לנעוץ, אה, אה, כמו שאתה רואה, יש לנו עכשיו הערה והזמנה קבועה כזאת, כאן אפשר להירשם לשיעור היומי ולהתחיל לקבל כבר <מח> ממחר. יפה, זהו, אני רואה. מסתבר שעדיין יש אנשים בודדים שלא רשומים לשיעור היומי. אז אם אתם מהמוזרים זה הזמן. האלה, זה הזמן להירשם ולקבל מדי יום שיעור יומי. אפרופו ללמוד. נכון, היום, דרך אגב, אני מלמד איך זוכרים משהו שלמדת. זה השיעור היומי. מעניין. כן. אז לא נגלה לכם, אתם רוצים, תירשמו לשיעור היומי ותקבלו את זה. אולי אפילו עוד היום. נכון. בואו ניקח עוד נושא של סדר. בוא, אני אוהבת לעשות סדר, במיוחד פעם בשנה, בחזון שלך, אם משהו okay. השתנה. אם יש איזשהו כיוון, אולי הכנסתי איזשהו שותף, אולי אני רוצה לפנות למודל זכיינות, לא יודעת. לשדרג את הדבר הזה, גם מבחינת המת, המטרות שלך וגם מהבחינה הזאת של כאילו לאן אני הולך, מבחינת החזון עצמו. אהבתי. אז אני אתן לך עוד משהו. סדר פסח, סדר, סדר <laughs> פסח בלקוחות. היי, נכון? מה הכוונה? מה לבחור את הלקוח? כי אפשר לזה כזה קפץ. לא, אני רוצה, הפת. תעשה סדר. מי הלקוחות שכיף לך איתם? מי הלקוחות שלא כיף לך איתם? מי הלקוחות שלא רווחיים לך? ואם yeah, הוא לקוח שגם לא כיף לך וגם לא רווחי לך, אז אולי הגיע הזמן להגיד לו ביי ביי. ותעשו לכם סדר מי הלקוחות שהייתם רוצים ומי שלא. זה כוח יקום שברגע שאתה מוציא את אלה שגם לא מכניסים הרבה וגם לא כיף לך איתם, שייכנסו <מחרת> חדשים וימלאו את זה בצורה ממש טובה. נכון. אז סדר בלקוחות, חברים. אני אוסיף עוד משהו לסדר בלקוחות, זה סדר בקהל, קהל לקוחות שלך, זאת אומרת, למי אני פונה בפוטנציאלים. <מחרת> כי לפעמים אנחנו אומרים, טוב, הקהל שלי הוא רחב, אבל בסוף אם אתה ממש מזקק את זה לסוגי קהלים, אתה גם, את השיווק מתאים לשם ואת השירות מתאים לשם, ובכלל, את כל ההתנהלות שלך מולם. אז תעשו סדר גם בקהל הלקוחות שלכם. אז אם אנחנו כאן, אז בואו נדבר על סדר בתמחור שלך. מתי הפעם האחרונה עשיתם סדר בתמחור פעם, שלך? אנשים מתנשרים לפני... תפנו למתחרים שלכם, תעשו סקר שוק, תראו מה הם עושים, מה הם נותנים, מה אתם נותנים מנגד, איזה מוצרים בכלל רווחיים לכם. כשאנחנו מסתכלים על רווחיות, אנחנו מסתכלים על הרבה מאוד דברים. אחד מהם זה להסתכל, נגיד, על משהו שלא מסתכלים, כמה זמן התעסקות יש למנהל עם המוצר הזה. תמיד אומרים מה הרווחיות, מה גודל קהל היעד, את יודעת כל okay. מיני דברים, okay. כמה מהר זה יהיה. מה אם להגיד כמה התעסקות יש למנהל הישיר עם המוצר הזה או הלקוח הזה? יש פעמים, יש לנו לקוח שהוא מייצר מוצרי פרסום, ויש מוצרים שהם מוצרי מדף אצלו, ואז אין לו באמת התעסקות, זה חמישה אחוז מהזמן שהוא של... מתעסק, כל תשעים וחמישה אחוז מהזמן זה נוסע לבד. אבל כשבאים אליו מישהו ואומרים תפתח לי מוצר מאפס, זה ארבעים אחוז מהזמן שלו, וזה בעצם הופך להיות פי שמונה. מהזמן שלו, לגבי אותו מוצר, מה ששוחק את הרווחיות, וזה כאילו משהו שאף פעם לא תמכרת אותו. נכון, אז הכנסנו וואו, את זה גם. <שמע> אני אוהבת גם לדבר על אה, סדר בניהול הזמן שלך, הרי בסוף יש לנו את, אה, את אותם זמנים, ואם אנחנו יעילים יותר, אז אנחנו מספיקים באמת אה, לעשות יותר, אז לעשות סדר בזמן שלך מבחינת אה, יומנים, אולי מבחינת אה, איך לטפל ביומן נכון, איך להכניס את המשימות אה, לשם נכון, אולי לייעל את ה... משך פגישת מכירה hey, עם לקוח כדי להכניס יותר לקוחות, זאת אומרת, כל אחד שיקח את זה למקומו, אבל אני יכולה להגיד לך שמניסיון שלי, הרבה זמן מתבזבז לעסקים רק כי הם לא יודעים לנהל אותו נכון. אז אני אתן uh, כמה מושאים לסדר ביומן. קודם כל, תעשו סדר בצבעים. הרבה אנשים לא מנהלים את היומן לפי צבעים. Mm -hmm. אז תגדירו צבעים ותוציאו מדיניות לכל הארגון, איך לעבוד לפי צבעים. שאתה יודע שנגיד ירוק זה פגישת עבודה, כתום זה פגישת מכירה, אתה מגדיר לעצמך צבעים, האם כל היומנים יודעים להתנהל לפי צבעים? תגדירו מה הצבעים שאתם רוצים. דבר נוסף, תגדירו לעצמכם זמן, תלכו אחורה ביומן, ותראו כמה זמן לקחה כל פעולה בפועל. זאת אומרת, אם הגדרתם לפגישת מכירה שעתיים, ובפועל היא לוקחת בין שעה לשעה וחצי, ותמיד נשאר לכם זמן, אז זה הזמן להגדיר מדיניות חדשה ולעשות סדר בדבר הזה, כדי שלא יתבזבז לכם זמן ולהגדיר, אוקיי, פגישות מכירה מעכשיו תשריינו לי רק שעה וחצי. מדהים. סדר בשיווק שלך. האם אתה נמצא בפלטפורמות החדשות, או נגיד הרבה לא משווקים בטיקטוקים מבחינתם, איזה קהל צעיר, אבל יש שם גם מבוגרים וגם הקהל הצעיר אחוז, הזה 40 ביום מן הימים יהיה הקהל שלך, כי הוא גדל. נכון. והוא שם ותצבור מעכשיו את התנועה וחשיפה. אז מבחינתי, לבדוק את השיווק, מה, מה התוצאות, איפה אני נמצא, איפה אני לא נמצא ומה אני יכול לעשות גם אחרת אז בשיווק. אז אם אנחנו שם, בואו נעשה סדר ברשימת התפוצה שלך. לכו לתוכנת הדיבור בדואר אלקטרוני, תראו איזה מיילים נכשלו ותעשו קודם כל תיקון מיילים שגויים אוטומטי. יש תוכנה שעושה את זה, אנחנו נגיד עובדים עם תוכנה דיבור, שמאפשרת לנו תיקון אוטומטי של כתובות הדואר האלקטרוני. אז זה סדר פשוט נפ מעבר לזה, תעשו סדר ברשימות התפוצה, מה שקורה הרבה פעמים. יכול נכנס למקום אחד. יש שעד. מלא מלא רשימות, עושה כנס, לא, יש, נגיד, עשית כנס ביום שישי, קראת לזה כנס 24 לשישי, אה, כנס mm -hmm. לגדל אריה, כנס זה, ואז יש לך 500 רשימות תפוצה, וכשאת מוציאה ניוזלטר, את לא באמת כוללת את כולם, כי יש כל כך הרבה רשימות תפוצה, שבסופו של דבר זה דברים שהולכים לאיבוד. אז בואו תעשו סדר בדבר הזה. סדר נוסף ברשימות תפוצה, זה לעשות רשימת תפוצה נפרדת של אלה שפותחים את המיילים, לעומת אלה שלא פותחים את המיילים. זה מאוד. ואז אתה משפר את אחוז האווירות של המיילים שלך, כי אם לצורך העניין, תוכנות הדיבור רואות שהרבה פעמים חברות הדיבור כמו ג'ימייל, יאו, וואלה, לא <ע> משנה <ע> מי... נכנס לספאם, לא? בדיוק. אבל אם זה נגיד מיילים שרואים ש-80-90% מהם פותחים, אז הם מעבירים את המיילים יותר בקלות, בדיוק כמו שהמיילים הפרטיים שלך מגיעים לאינבוקס, ומיילים מהדיבור מגיעים לס אם 80% אחוז אפילו לא טורחים לפתוח את המיילים שלהם, זה כנראה ספאם. אז תהפכו ותעשו סדר ברשימת הדיבור שלכם. ואם אין לכם, תקימו. ואוי ואבוי לנו אם זה לא יוצא כצ'קליסט, וואו, וואו, וואו. מה אנחנו נותנים פה? זהב הזה שיש פה. אני רוצה להגיד משהו חשוב, וזה בעצם סדר בסטטיסטיקות. אתה ממלא ממלא, ויש פעמים שלא, אז תשלים את הנתונים, או יש משהו מסוים שלא עקבת אחריו בעצם אצלך בעסק, ואתה לא מגיע לזה במהלך השנה, עזוב שזה לא תקין, אבל במידה ויצא מצב כזה, להשלים את הסטטיסטיקות ולנתח אותן. אז סדר ראשון זה תכינו דשבורד של סטטיסטיקות. בואו נגיד, קחו איזה מספר אצבע, אם אין לכם לפחות 12 סטטיסטיקות, אתם עושים משהו לא בסדר. לא יכול להיות שאין לכם לפחות את המינימום לכל הזה. לכל עסק. לכל עסק, ברור, בנוסף, תעשו סדר וקחו 12 שבועות אחורה בכל סטטיסטיקה ותתחילו למלא אותה. אתם תראו מהר מאוד שמתבררת לכם תמונה מדהימה. את יודעת, אתמול ישבתי עם בעל עסק שהוא עסק ותיק, וזה מדהים, הוא יושב הוא לא יודע כמה פגישות יש לו, מה אחוז הסגירה שלו, מה אחוז השיחות שממירות לו מלידים. הדברים הבסיסיים ביותר, הוא יודע רק, לנהל רק כמה הכנסות, <מח> בדיוק, אי אפשר לעבוד ככה. עכשיו, אתה יודע, הרבה פעמים כשאנחנו מכינים סטטיסטיקות, בוא נגיד, מאפס עם עסקים שהם כבר קיימים הרבה זמן, אז מה שקורה זה שאומרים, טוב, בוא נתחיל לעקוב מעכשיו. אבל לא, בוא נפתח יומן, כי אתה תדע ביומן כמה פגישות היו לך, ואתה אולי תראה מה יתבטל, כי אולי צבעת את זה בצבע אחר. זאת אומרת, אתה יכול להוציא את הלידים, בוא נאסוף כן את מה שיש, ולא נוותר על, ה... על מה שהיה עד כה, כי זה... זה נתונים מדהימים שבעזרתם אתה כאילו עוקב גם קדימה. נכון. הדבר הבא זה סדר במחסן שלכם. כל אחד יש לו מחסן, נכון? אני, שבוע שעבר כבר עשיתי אצלנו סדר במחסן, ותרמנו אוטו שלם מסחרי של צעצועים. זה פשוט היה מדהים, כי כל בימבה של ילד שהיה לנו, בסוף שמנו במחסן, כיסא שמנו כן, במחסן, הולכנס, כי... הילדים כבר גדלו. ואז אשתי הנפלאה נתנה הוראה היא אומרת, כל משהו לא מתאים לניה ולהדר, שזה כבר גיל 6 ו-8, mm -hmm. בוא נתרום. ומה שעשינו, פשוט תרמנו כמות אדירה של צעצועים, וזה היה פשוט כיף, זה משחרר, זה נותן לך מקום למלא מלא דברים אחרים. אוקיי, okay, ובכל מה שנגענו עכשיו, אני רוצה באמת להגיד שגם אם לא עושים את זה עד פסח, בוא נגיד יש גם את חול המועד וגם לאחר מכן, זה כל כך חשוב, וכאילו יש לזה השלכות. ישירות על העסק, על הניהול, ואפילו על ההרגשה של המנהל או העובד, זאת אומרת, מנהל שבא וכבר הכל כאוס אצלו, הוא כבר ממשיך באותה צורה ויוצר לעצמו איזשהו כדור שלג, שזה לא נגמר. נכון. אז תעצרו אותו, תסדרו, תנקו את העסק שלכם, זה הפרנסה שלכם. אני, אין לי ספק שמבלגן יותר קשה להוציא אה, אה, כסף אה, אה, ביעדים שאתה רוצה להגיע אליהם. זה, אין לי ספק ברור. בדבר הזה. יש לי עוד משהו. סדר במלאי שלכם. לנו יש נגיד כוסות, ממותגות, בסדר? שעל הכוס הזו כתוב, <תריק> אם אתה קם בבוקר רק בגלל השעון, תחזור לישון. אני לרוב קם לפני השעון. פתאום אתה לא רואה מצלצל. אנשים שחוזרים לישון ומתנתקים. <laughs> <laughs> נכון. <laughs> יש לנו מלאי של ספרים. אנחנו לא יכולים להגיע למצב שמזמינים מאיתנו ספר ופתאום הוא נגמר, ואז צריך להוציא אותו מהמלאי. אין טעם להמשיך להחזיק את הספר הזה במלאי. אז ספרים זה משהו שאנחנו צריכים להחזיק במלאי, כל אחד צריך לראות מה המוצרים שיש לו במלאי אצלו. נכון, ובסדר הזה יכול להיות שתגלה גם אה, מלאי מת, כאילו, משהו שהוא כבר עבר זמנו, בדיוק, ומשהו בדיוק, לעשות עליו איזה מבצע, להעיף אותו. נכון. בול, זה, זה דבר נוסף, הזה. זה סדר בחנות המוצרים שלך באתר ובפייסבוק. ובוואטסאפ. נכון. הרבה לא סדר. יודעים. תעשו סדר, תעיפו את הדברים שאתם לא צריכים ותשמרו את הדברים שאתם כן צריכים. מהמם, יש גם סדר שבוא נגיד בתכנים, כאילו כמה זמן לא העליתם אולי תכנים עדכניים? או להוריד דברים שלא רלוונטיים, יש כאלה שבאתר אינטרנט שלהם כתוב, חדש, הרצאה בשמיני לשישי יו, 2020, מכירה <laughs> את לא זה? זה נורא, בטח. <laughs> בקרוב, ב-2021. או לוגו כזה ישן, ופתאום אתה כבר החלפת והמיתוג הוא שונה. נכון. זאת אומרת, לעדכן, לרענן אז את יודעת <laughs> מה, מה עוד לא מרעננים ולעשות סדר פסח? מה? <laughs> פרופיל צוות. כמה אנשים אתה נכנס, אתה רואה עובדים שעזבו לפני שלוש שנים ועדיין נמצאים שם? נכון, או שכבר התפתחת ויש עוד עובדים, וכאילו זה מהמם לחשוף אותם ולהעלות אותם לשם. בדיוק, אז אותם לעשות שם. סדר בעובדים ולהעלות מחדש, וגם לעשות סדר בתמונות, כמה פעמים התמונות פרופיל משתנות. נכון, פרופיל, נושא, לוגו, כמו שאמרנו. להמשיך? יאללה, עוד קצת, עוד קצת, אנחנו פה ב... אנחנו בשוונג. רואים? לא, צריך, לדעתי, לא, לא יראו אותו. אנחנו מנסים להראות לכם את השעון. הנה ראו מה. כן, כשהרמת אותו ראו. הנה עמידה בזמנים, זה חלק מסדר פסח. אז סדר נוסף זה בחתימה הדיגיטלית שלכם. נכון? יש לנו סגיר במייל, אנחנו רוצים לשלוח איזה משהו, אז זה הזמן לעשות שם... אה, חתימה, יפה. כן. יפה מאוד. טוב, ולקראת סוף השידור, אלא אם כן יש לך עוד משהו, כי יש לי שאלה ממש יפה בשבילך. יש לי עוד מלא, אנחנו... אז תכניס לצ'קליסט, והלקוחות שלנו באמת יוכלו לקבל וליהנות מהצ'קליסט הזה, ובמידה ותרצו גם לקבל את הצ'קליסט עם כל כך הרבה זהב ומידע, זה הזמן פשוט להירשם. פשוט תשלחו לנו הודעות, ואתם יכולים להירשם לשיעור היומי, ואם תירשמו לשיעור היומי, נכון? מעליי, מעליי פה, ואם תירשמו לשיעור היומי, אז תוכלו לשלוח לי גם וואטסאפ, תגידו, אלעד, בחייה, שלח לי את הצ'קליסט שהוא מוכן. אז לקראת הסוף יש לי שאלה אליך? כן. טוב, ידוע ומוכר שכל הילדים בפסח לימיים מחכים, למצוא את האפיקומן. נכון. אז מבחינתך, מה האפיקומן אצלך בעסק? זאת אומרת, מה הדבר שאתה תרצה למצוא אצלך כדי להגיע אליו? אני ארצה למצוא את המוצר, שהוא המוצר הטוב ביותר והרווחי ביותר, ושקל יכי לספק אותו, ושיש בו הכי הרבה שביעות רצון, ואז למצוא את קהל היעד שמתאים עבורו. וכשמצאתי את זה, למצוא את צורת הפרסום שיודעת להביא לי אותה בצורה קלה ביותר. זה אפיקומן מתמשך. רגע, אז אני אעשה סדר. איזה <laughs> יופי. שבו דבר ראשון, ותעשו מחקר מה המוצר שהכי כיף לכם, קל לכם, נעים לכם ורווחי לכם למכור. יש לכם מלא מלא מוצרים. כשהגדרתם אותו, עכשיו בואו תמצאו מקהל היעד שהכי קל וכדאי למכור לו אותו, שקונה אותו בקלות שכיף שהוא מזמין אותו שוב ושוב, וכשמצאתם את זה, תעשו סדר ותמצאו. מי הדרך ו... מה, מה הדרך שהגעתם אליו, והיא הדרך הקלה ביותר, ואז תחזקו אותה. אבל אל תגידו פה לאוזן, כי גם פה לאוזן אפשר לחזק. יפה מאוד. מה אצלך, אפיקומן? אני הייתי רוצה את הזמן שלי, כאילו, יותר נכון. מבחינת ה... טוב, מי, ש... מי שעוקב ולא יודע, אז אני גם אימא, ועוד אימא ב... בדרך ל... <לה>. את מבשרת <laughs> על זה מבשרת. בשידור? מבשרת, כן. כבר בחודש כזה נראה לי אפשר, אלא אם כן לא רואים ב... בפרצוף הזה. את ירוקה, את היום קספר. ימית קספר חיון. לגמרי. אז בקיצור, הייתי רוצה כאילו, אתה יודע, בסוף אנחנו מתמודדים עם להכיל את הכל ביחד ולבנות את זה במסודר, כי אתה אומר, טוב, נגיד, אחרי לידה ראשונה, אתה עוד איכשהו מכניס את זה, וכן יש חששות להיות פתאום אימא לשניים ולהגיד, טוב, איך אני מסדרת את זה נכון? אז זה הפיקומן שלי שהייתי רוצה למצוא אותו השנה. מדהים. אז מה שאני מציע לך לעשות, זה פשוט לשבת ולנתח במה את הכי יעילה, במה את הכי טובה. ואני אתן לך דוגמה למשהו שיעלתי בן אדם, שהוא עובד בחיפה, והוא, סליחה, הוא גר בחיפה ועובד בתל אביב, וכל יום הוא מוציא בין שעתיים לארבע שעות על נסיעות, <ש> ואין <ש> את דרך להימנע מזה. והדרך שנתתי לו זה פשוט, ראיתי שהרבה מהזמן שלו זה מכירות, והוא צריך לשפר את המכירות שלו, ואז ראיתי שהוא לא עושה פולו-אפים. והוא לא מנצל את זמן הנסיעה לפולואפ. ואז הוא אומר, תשמע, קשה לי, אני צריך להסתכל ביומה, אני מנפגשתי, ללכת אחורה, לקרוא מה היה איתו, לחפש את הטלפון שלו, לחייג, הוא לא עונד שחייג שוב. ואז הראיתי לו תוכנה שאנחנו עובדים איתה, שבעצם אתה טוען פנימה את המספרים, והיא פשוט מקפיצה לך על המסך מה היה הפעם האחרונה. אתה אפילו לא צריך לקרוא, יכול להיות שרק מהשם שלו, מהקול שלו, אתה תזהה במי מדובר. היא בעצם מחייגת עבורך, יודעת מתי הגיע הזמן נכון לחייג זמן עבוד לזמן עבודה. דווקא את זה אני מיישמת, לא בדרך הזו, אבל בוא נגיד שאני יוצאת מפה, אז כבר יודעים מראש לסלוח לי מהמספרים שאני צריכה לחייג מהם <laughs> מהדרך לבית, וזה מהמם, רק אני... חשוב לתעד. נכון, נכון, מכן. נכון. אז אני, מה שאני עושה, אני פשוט מצלם סרטון, נגיד, כשאני יוצא מחדר הכושר, או כל דבר כזה, וזה עוזר לי מאוד. אני חושב שנתנו להם, פפפ, וואו, פיצוץ של ידע. תריצו את השידור מההתחלה, תשמעו את כל הרשימה שנתנו לכם לסדר פסח, ואנחנו נדאג להכין גם צ'קליסט לדבר הזה. אם תרצו לקבל אותו, שלחו לנו הודעה, או הודעה פרטית פה, או הודעה לוואטסאפ שמגיע אליי דרך אגב. תאמינו או לא, יש לי כל כך הרבה זמן פנוי, שאני עונה באופן אישי להודעות, נהנה לתקשר. נכון, אנחנו פה בשביל להיות יעילים. אם אהבתם, שתפו עם חבר, אל תהיו קמצנים. גם אם אין לי זרועות. גם אם את <laughs> ואנחנו נתראה ב... שידורים הבאים כל יום חמישי, שיהיה חג שמח, חברים. חג שמח, חג כשר. עם נוטלה. או שוקולד השחר. נוטלה זאני, נכון. יאללה, ביי ביי. חברים, חג שמח. להתראות.